לא תבערו אש בכל מושבותיכם יום השבת. למה בכל מושבותיכם? כי בבית המקדש היו מבערים. בית המקדש עושים הכל. הם מחריבים, בתמידים, מוספים והכל. פעם בא אחד אמר רב אמרו, בית המקדש הם מבערים. נו, אז מה אתה עושה? אז למה אנחנו אסור לנו? אמר אותו כהן שחו בית המקדש, מסחו 7 סיגריה, חייב מיתה. ככה. מותר לו שמה, לא יותר מזה. יש דברים שככה מותר, ככה אסור. היה פעם מישהו חולה מסוכן. הוא בקש, איזה יהודי שעמד על ידו, שהוא שומר שבת. בקש ממנו שיכינו סיגריה. הכינו סיגריה ויעשן. הוא היה בשבילו הרגעה. לא כולם מתירים בזה. יש אומרים לו, רק מה שעוזר לו לשכך הכאבים. אבל זה לא בדרך שכך כאבים, כל להרגיע אותו נפשית. ויש מתירים. יש תשובה ארוכה בחוות דעת, מלא סימן למדל, זוכר את החלק, אולי חלק ד'. אז שם התשובה ארוכה עם שבת, דחויה עשת פיקוח נפש, והותר עשת פיקוח נפש. זאת אומרת, הותר אתה עושה רק משהו זרח. זאת אומרת, דחויה, רק משהו זרח בדיוק. זה חילוני, אחד אמר לו, מה, אתה חרדי? אמר לו, כן, אני חרדי, אבל זה פיקוח נפש. פיקוח נפש מותר לעשות, כל דבר שיכול להרגיע אותו, יכול לתת לו עוד רגע של חיים, שקטים יותר, תן לו, מותר. אני בחוץ אסור לעשן, כאן על ידו, נתתי לו סיגריה לעשן. אז אותו דבר, הכהן בית המקדש, מה שמותר לו, מה שאסור, אסור.